ולא נותר אלא לדור לומרך. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. מקודשת, מקודשת. סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב. יהיה לנו, יהיה לנו, יהיה לנו ולכל ישראל. יהיה לנו, יהיה לנו ולכל ישראל. לא שמע את כולכם דור מלך ישראל חי וקיים, דור מלך ישראל חי וקיים. דור צריך לדעת, חתן וכלה דומים למלך למלכה, סתם כחתן מלך. אבל אם אתה מלך, אילן המלכה, כולנו בטוחים גם שתדאג לכמו מלכה אמיתית, ובעזרת השם הקשר יהיה חי וקיים לעולמים, אמן. אחרי שדור קידש את אילנה לאישה שהזמן התעטף ותליט ולברך עליה שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה שבו אנחנו עומדים מתחת לחופה. בבקשה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. ישמח חתני בקל אמונה, יישא ברחם את אדוני. ישמח חתני בקל אמונה, יישא ברחם את אדוני. הלילה, לילה, לילה, שמחה גדולה, הלילה, הלילה, לילה, לילה, שמחה גדולה, הלילה, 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 שמחה גדולה, הלילה. הלילה, הלילה, שמחה גדולה, הלילה, שטר כתובה. השטר שמאחד ביחד את בני הזוג בשעה טובה ומוצלחת. בעזרת השם יתברך, עוד ישמע בהר יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה בשישי ושבת 10 ימים לחודש מר חשוון, שנת 5780 לבריאת העולם למניין שלמונים כאן, ברחובות. כולם הגיעו, חיפה, באר שבע, בסוף כולם הגיעו. אנחנו בעניין החתן דור בן שמעון למשפחת בר טוב, אמר לה כלה מעולה אילנה בת בוריס למשפחת סחנובסקי. אם לי אישה כדת משה וישראל ואני בסייעת נשמע עמכם לזום לפרנס לדאוג לכבד ולהלביש ולמלא את כל חובותיי כלפיי, כפי כל החובות הגדולים שבישראל שמכבדים את נשותיהם, גם לתת לתוספת תשובה כפי שסוכם. ועשה החתן קניין אמרו להם ארבע כל שריר ובריר באמת ויציב ונכון וקיים. נו מחיים בן הרב פרץ למשפחת ציוני אל, נו משה בן אבינועם למשפחת תורג'מן אל. גם אני החתן מודה על כל הנאמר ובאתי על החתומים על המדור. החזיקו את הכתובה יפה הזו ביחד, צוות הצילום המקצועי שלנו יתעד את הכתובה עם הרקע היפה של בני הזוג.